הפרשיות בספר בראשית אנחנו נתקלים כמה וכמה פעמים בשורש תמימות. אצל נוח אנחנו רואים איש צדיק תמים היה בדורותיו, אצל אברהם נאמר יתהלך לפניי ויהיה תמים, אצל יעקב נאמר איש תם יושב אוהלים, וגם על יצחק חז"ל אומרים את הלשון עולה תמימה. להתבונן קצת במילה תמים יעזור לנו מאוד היום כדי לבנות את היחס שלנו לחברה מסביבנו ולציבור באופן כללי. תמימות, שאני יכול להיות בתמימות עם מישהו, זה נובע מכך שאני בטוח בכנותו. אני מרגיש שהוא לא רוצה להרע לי, הוא לא רוצה לנצל אותי, אלא הוא מעוניין בקשר איתי. וכך אני גם משיב לו שאין לי עניין לא להרע לו ולא לנצל אותו, אלא יש לי עניין דווקא בקשר איתו. ואז אפשר להיות בביטחון ולהיות תמים עם השני. כשאנחנו חושבים על המושג תמים, זה קל מאוד להיזכר בסיפור יפה שיש אצל רבי נחמן מברסלב, שנקרא חכם והתם, ששם הוא מבאר איך שכל הנהגת המדינה המתוקנת היא על ידי תמימות. בשביל להנהיג מדינה, בעיקר מה שצריך זה תמימות. מביא שם את דברי המלך, שהמלך היה נוהג לדבר עם השרים שלו בענייני הנהגת המדינה רק בתמימות, ואחר כך היה משתעשע איתם בדברי חוכמה. מה שאת החוכמה צריך להשאיר בשביל להשתעשע, להעשיר את הדעת, ולא בשביל הרמומיות. ואת היחס בין אדם לשני בהנהגת המדינה, זה על ידי תמימות. כשאנחנו באים היום לחשוב איך אנחנו בונים את היחס שלנו לחברים שלנו ולציבור בכלל, אנחנו צריכים קודם כל לדעת שהחוסן האמיתי שלנו נובע מהיכולת להאמין שאנחנו יכולים להיות בתמימות עם הסובבים אותנו, ובעיקר שאנחנו רוצים לבנות את הקשר בין כל היהודים על ידי תמימות ולא על ידי שום דבר אחר. יש שתי אפשרויות לחשוב. יש אפשרות לחשוב שהמציאות כפי שהיא מתנהלת היום היא כל כך הרמומית, שיותר תמים זה בכלל לא להיכנס לתוך הזירה מלאה הרמומיות. ויש אפשרות להגיד, גם כשזו הזירה, בכל אופן, זו לא תמימות לחשוב שהמציאות הזאת היא לא קיימת. וגם אם נכריע כך וגם אם נכריע כך, דבר אחד ברור, שאם אני מרגיש שהכוח שלי והיכולת שלי לקדם דברים היא תלויה באיזה מידה אני אהיה משועבד להרמומיות במסווה של ריאליה, של רק ככה אפשר לעבוד, אין מה לעשות, זה מה יש, זה ודאי לא נכון. זה הנחת עבודה לא נכונה. הנחת העבודה היא שהיכולת לקדם דברים היא נובעת רק מתמימות עם החברים שלך, עם הסובבים אותך, ועם היכולת להגיד שכל הציבור, כל היהודים, באמת יכולים לבנות את עצמם רק על ידי קשר תמים אחד עם השני, וזה החוסן שלנו, וזה מה שמקדם אותנו. שנזכה ללכת בדרכי אבותינו ולהיות תמימים.